היום זה יום חג בשבילנו, אנחנו בעצם פותחים את שנת הפעילות. אנחנו מציעים כאן עשרות חוגים ופעילויות לתושבי קריית אונו. ניתן, כל תושב יכול להגיע, להתרשם מהמגוון הרחב, מאיכות הפעילות, מהמקצועיות שיש לצוות שלנו להציע לכם, התושבים. אני מקווה שתבואו ותבחרו את הטוב ביותר בעבורכם ובעבור הילדים שלכם. באנו עם הילדים לראות אולי אני נמצא איזה חוג או שניים של הילדים. אנחנו באים להפנינג חוגים כי אנחנו רשומים לחוג דרך הקצב ולחוג ריקוד של רינת פרי. אני כבר נרשמתי ללהקה ואני ממליצה מאוד לכולה. זה כאילו מדביק אותנו במחלה שכולם רוצים את זה פתאום. עכשיו כל החברות שלנו רוצות גם. אני גם בבית, אני כל הזמן אוהבת לתופף על הדברים וזה גם סתם מעביר לי את הזמן. וכיף. אנחנו בחוג דרך הקצב והיום אנחנו באנו להופיע כאן. זה, החוג הזה, זה, אפשר להגיד, זה מתחבר לרגשות שלי. זה נורא כיף. הקמנו פה עמדה שכל מי שעושה לייק למתנס מקבל סוכריה ולוח פעילות, ועד עכשיו זה עובד מאוד יפה. יש לנו כבר למעלה מ-40 אנשים שעשו לייק, ואנחנו מקווים שעד סוף היום נגיע למספר כפול. הפנינג נהדר, יש פה המון חוגים והפתעות, וקיבלנו, עשינו לייק למתנס, וזה נהדר. אנחנו בעצם חושפים את כל הפעילויות שלנו. המטרה היא חשיפה, היכרות עם הפעילויות, היכרות עם איכות הפעילות, מתוך מטרה שכמה שיותר תושבים יגיעו, יתרשמו וירשמו לפעילויות הנהדרות שלנו. Well, hello, Joe, hello, Miss Crane, and he had returns from the day.